באנו למשחק חוץ קשה, ואומנם זה נגמר רק ב-1-0, אבל בסך הכל הכללי היה לנו עוד כמה הזדמנויות שהיינו צריכים לגמור את זה ב-2-3, למרות שעכו קבוצה באמת מאוד מוכשרת וטובה, במיוחד בחלק הקדמי, אנחנו לא אפשרנו להם להגיע להזדמנויות, לחצנו גבוה, היינו מאוד אגרסיביים, שחקנו נכון, ועשינו מה שמתבקש בסוג כזה של משחק. כן, המטרה הראשונית שלנו, אני חוזר על זה כל הזמן, הייתה להגיע לפלייאוף העליון. זהו, הבטחתם. הבטחנו את המיקום שלנו בפלייאוף העליון, ועכשיו אנחנו רוצים להשיג את אחד הכרטיסים, כפי שאנחנו עושים כל שנה. זה יהיה קשה, אבל אני חושב שהקבוצה שלנו די התייצבה. אנחנו עושים תוצאות טובות, לא במקרה, ממעטים לספוג. לא רק שממעטים לספוג, אנחנו גם שומרים את היריב על מעט מאוד הזדמנויות, ולא משנה אם זה בבית או בחוץ. שחקנים עובדים כמו קבוצה, עובדים מאוד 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 קשה. ותוצאות בהתאם. אבל צריך לזכור שאנחנו בהתקפה כל הזמן נאלצים, אתה יודע, גדיר היה בתקופה מאוד מאוד טובה והוא נפצע, ואז נכנס שחקן שהוא לא ממש בכושר מלא. למרות זאת אנחנו שומרים על המבנה שלנו מקדימה, גם חלוץ, גם קטן, דלי נכנס טוב, גולסה עשה משחק מצוין היום, ואנחנו תמיד שומרים על איזשהו רצף ומצליחים לכבוש. צריך לזכור שהקבוצה שלנו כבשה נדמה לי מקום שני בליגה, זאת אומרת הרבה מאוד, וממוצע הספיגה הגבוה הוא לא, הוא נגזר ממה שקרה בתחילת השנה. יניב קודם כל הוא נמצא בגיל כזה שהוא יכול לעשות 600 הופעות, הוא 31 יכולת שלוש שנים, הוא בכושר טוב, הוא עובד קבוצתי, ובהחלט זה הזמן לברך אותו. אני חושב שזו תקופה שכל אחד מאיתנו השחקנים צריך לתת את האקסטרה שלו. אני אומר בשבועות האחרונים שחשוב שנסיים את העונה הזו כמו שצריך, וזה הזמן מבחינתנו השחקנים לבוא ולתת 200% על המגרש, וקודם כל זה מתחיל אצלי, לבוא ולתת את המקסימום, לסחוב את שאר השחקנים. אני שמח שהקבוצה נראית יותר טוב, אני חושב שיש לנו עוד הרבה מקום לשיפור, ואני מקווה שאנחנו נסיים את העונה הזו כמו שצריך. אין ספק שברגע שמועדון כמו שהוא נמצא במקום שהוא נמצא היום, זו אכזבה מבחינתנו. בגלל זה אני אומר חשוב שאנחנו נסיים את העונה הזו בטעם טוב, נמשיך ונצח עד סוף העונה, נשתדל לקחת גביע כי לא עשינו את זה באמת הרבה שנים, אבל לבוא ועכשיו ולהצטער על כל מה שקרה בתחילת השנה, על הטעויות שעשינו, אני חושב שאת הסיכומים אנחנו צריכים לעשות בסוף ולא עכשיו. שמע, אנחנו בוודאי רוצים תוצאה שתשרת אותנו, אבל זה לא בשליטה שלנו כפי שאתה יודע. אני חושב שאנחנו צריכים באמת להתמקד, לבוא למשחק הבא שלנו, זה הפועל תל אביב, ואנחנו באים הביתה ואנחנו יותר טובים. אם אנחנו מדברים על הבית, באמת זה הזמן לתת מילה טובה לקהל. היום הקהל שלנו בא והוא נתן פה מפגן ונתן לנו הרגשה שכאילו כשאנחנו משחקים בבית, כל הכבוד לקהל שלנו, ואני בטוח שבבית נגד הפועל תל אביב האצטדיון יהיה מלא כמו שתמיד בחיפה רגילים, ואני מקווה שנעשה תוצאה טובה. האמת היא שזה מאוד מרגש, אני כבוד בשביל להיות חלק מהמועדון הזה, כל כך הרבה משחקים, כל כך הרבה שנים. תשמע, זה מועדון הזה חלק בלתי נפרד ממני, מהחיים שלי. כבוד, באמת. שאלת השאלות, 495 אלון חרזי, אתה תגיע לזה או לא תגיע לזה? קודם כל אני חושב שחרזי עדיין לא פרש. למה? רואה טוב אימונים רץ יותר מהם מלא מעט שחקנים, אבל אם הגוף ייתן לי אז בשמחה, למה לא? רק עניין של בריאות.